Tana. Tana בעצם על תכונות של מטריצות אלמנטריות. כאשר מה שאני הולך לעשות זה אני אוכיח את רובה, חלק אני אמחיש, חלק אני ממש אוכיח, אבל אנחנו הולכים לעבור עליה לאט לאט. א', אוקיי. א', כל המטריצות האלמנטריות הן מטריצות הפיכות. ביקשתם דוגמאות למטריצות הפיכות? הנה, עכשיו יש לכם בשפע רב. כל מטריצה אלמנטרית היא מהגדרתה, היא מתכונתה מטריצה הפיכה. ב', עכשיו בזהירות. הכפלת מטריצה A במטריצה אלמנטרית E משמאל מבצע, היינו EA מבצעת על שורות A את הפעולה האלמנטרית המקודדת ב-E. ג' תאי B מטריצה שקולת שורות ל-A, שזה אומר שאפשר לעבור מ-A ל-B על ידי סדרת פעולות אלמנטריות. זאת אומרת, אפשר לעבור מ-A ל-B על ידי סדרת פעולות אלמנטריות. אזי קיימת מטריצה P הפיכה המקיימת B שווה ל-P כפול A המקודדת ב-E. ד' הכפלת מטריצה A במטריצה אלמנטרית E מימין, היינו AE, מבצעת על עמודות A את הפעולה האלמנטרית המקודדת ב-E. סעיף א' אומר שכל המטריצות האלמנטריות הן מטריצות הפיכות. זאת אומרת, יש לי כבר משפחה של מטריצות. ב' הבית אומר תכונה מאוד חשובה. בואו קודם כל נקרא את זה, נבין את זה, ואז אני אחרי זה אני גם אדגים את זה. הכפלת מטריצה A במטריצה אלמנטרית E משמאל. זאת אומרת, אני מכפיל E כפול A. זאת אומרת, המטריצה האלמנטרית E משמאל למטריצה A, אז התוצאה EA היא מטריצה חדשה, שהיא המטריצה A כאשר הפעלתי עליה את הפעולה שמקודדת ב-E. מה אני מתכוון לפעולה שמקודדת ב-E? הרי כל מטריצה אלמנטרית באה מאיזושהי פעולה אלמנטרית שביצעתי על I. החלפת שורות,
הכפלת שורה בסקלר, והוספת שורה לשורה אחרת. הכפלה במטריצה E הזאת, בעצם מבצעת על A בדיוק את ה-R הזאת, את ה-R הזה. בעצם במקום לעשות את זה, אני אכפל במטריצה E, ואני מקבל את, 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 את אותו... את אותה תוצאה בסופו של יום. לא, זה לא הצגה שונה. זה כאילו במקום לבצע את זה, תכפיל במטריצה משמאל ותקבל את אותו אפקט. כן, לא, הצגה שונה של ביצוע, אבל עם אותו אפקט. אבל מה זה? EA, EA, שזה משמאל ל-A. הכפלה של המטריצה משמאל ל-A. איזו מטריצה, כן. איזו מטריצה. מטריצה אלמנטרית עם שמאל. זאת. כן. אני עוד מעט אני אדגים את זה. שנייה. אני אדגים את זה. שלוש אומר, יהיה לי שתי מטריצות A ו-B שהן שקולות שורה. אני מזכיר לכם מה זה אומר להיות שקולות שורה. B שקולת שורות ל-A זה אומר שאני יכול לעבור מ-A ל-B על ידי סדרה סופית של פעולות שורה אלמנטריות. נכון? ראינו את ההגדרה הזאת מתישהו? ראינו. מה שאני אומר, שאם B שקולת שורות ל-I, אז אני יכול למצוא מטריצה P הפיכה, שאם אני אכפיל את A ב-P משמאל, התשובה שאני אקבל בסוף זה B. זאת אומרת שהביצוע פעולות אלמנטריות בעצם מסתכם בהכפלה במטריצה אלמנטרית משמאל. בהכפלה במטריצה הפיכה משמאל. ודלד, מה שדלד אומר, דלד אומר את הדבר הבא. אם עכשיו במקום לבצע את הפעולה משמאל המטריצה, אני מכפיל אותה מימין, אז במקום לבצע את הפעולה לשורות, אני מבצע אותה על העמודות. כרגע זה פחות רלוונטי אלינו, כי אנחנו לא כל כך עובדים על העמודות, אבל רק בשביל שנכיר שכמו שפה מטריצה אלמנטרית פועלת על השורות, הכפלה מימין פועל על העמודות.